אנחנו מתחילות? כן, מזל טוב נעמה. כן, וואי. 50, איזה סחטן עלייך, על הריטריט המשוגע הזה. וואו. סחטן, בואו נראה שזה יצליח. אני כאילו כל כך בהתלהבות, וכולם כל כך בהתלהבות מהרעיון, ווואו, וואו, וואו, הולך להיות זוועות. פשוט כאילו... זוועות? לא, יש לי חבורת חברות שפשוט אפשר לסמוך עליהן. שהם יחזיקו את התדרים ושהם יחזיקו את הדברים, ואני פשוט סופר, באמת, אני סומכת עליהם. שהם פשוט איכשהו יחזיקו יחד איתי את המרחב הזה, כי הם, כל אחד מגיע עם לב ענק, באמת אחד פינצטה, הם יחזיקו את זה טוב. אז זה, כן, אז תרגישי טוב. לא מובן מאליו, לא מובן מאליו, כאלה חברות, ובאמת, זה... בוא נראה, אנחנו בסדנה השנייה עכשיו. אז כבר היו אמורות להיות כזה קצת מחוברות, קצת עם קונקשן ביניהם, חלק מכירות מהבית, חלק לא. אז אנחנו מקוות שאתם מרגישות בטוב. כן, עד עכשיו... ואני ממש מתבאסת שאני לא איתכם עכשיו. כן, זה בכלל... ממש חשוב לי להגיד, עשיתי ג'ינקס, נכנסתי, סיפרתי יותר מדי, יום אחרי סיפרתי יותר מדי, עומר הודיע שהיא בעלה במילואים, והיא חייבת להיות עם הבת שלה. טיול הורה ילד, שיהיה לה הורה. כן, אחרת העמדה תישאר איתו משהו, בטיול לא כדאי. אז... יאללה, ספרי לנו... רגע, אז אני אספר איך הכרתי את עומר. וגם אנחנו עושות פעם בשבוע באופן קבוע כבר, דעתי כמעט שנה. נכון. אני הכרתי את עומר כי היה לי מדקרת, והמדקרת הזאת העבירה אותי, נסעה לחו"ל, והעבירה אותי לעומר. ואני בתקופת הפוריות הלכתי ככה כמו עיוורת לכל מטפל, או שאלתי, רק קחו אותי, תעשו איתי משהו, אני כבר לא יודעת מה לעשות עם עצמי. הגעתי לעומר, ודבר ראשון, כאילו, הדבר ראשון לפני הכל, היא עושה רפלקסולוגיה. איך אני וגלית היינו אומרות? אתה יוצא מהתקרה לכיוון החלל, ואחרי חצי שעה חוזר, ולאט לאט השיחות איתה נכנסו לכל מיני עומקים ולכל מיני כאבים, האמת היא שגם אני ועומר בתור מטפלת מטופל חצינו גבולות לפעמים, אני קצת התעצבנתי עלייך טוב, זה מטופלים עושים, ואת ניסית רגע ליישר אותי ואני השארתי אותך פי 5, אני זוכרת איזה אירוע אחד, את בטח לא זוכרת אותו, אבל לאט, כאילו זה היה כמו קביים לנפש בתקופה של תהליכי פוריות, עד ל-C, באמת זה C, כי מבחינתי בטיפולי הפוריות היו עד לאותה פגישה, ומאותה פגישה, כל הפוריות שלי, כל תקופת הפוריות שלי, התחלפה בפגישה אחת שבה עומר הזמינה אותי לדבר עם הקול הפנימי שלי שצורח לי באוזן, את חייבת להיכנס להיריון. ופשוט דיברנו איתו בסשן של התמקדות, שזה מה שאנחנו גם הולכות היום להתנסות בו ולתרגל. נכון. אותו. אז התאהבתי בהתמקדות. כי הבנתי שבעצם אני 5 שנים הקול הזה צרח לי בראש. הוא צרח לי בראש. את חייבת להיכנס להיריון, ולא עצרתי רגע. 5 שנים בזבזתי במקום לעצור רגע, לסתום את הפה ולהקשיב לו, לדבר איתו. מהר מאוד אחרי אותה פגישה התגלגל כל הסיפור של האומנה, ומהר מאוד הכל קרה, ויש לי את הנהל המושלמת, שלמות. בעצם ברגע ששחררת את העניין של טיפולי הפוריות, והתחלתם לקחת יותר ככה את הכיוון של האומנה, אז בעצם הטיפולים נהיו פחות רלוונטיים, כי זאת הייתה המטרה שלהם. ואז התחיל קשר מסוג אחר. זאת אומרת, גם היא הרצון שלך ללוות נשים בטיפולי פוריות, כי את היית בעצמך 6 שנים בסיפור הזה, והיה לך המון מה לתת מהניסיון שלך. ולשמחתי הסכמת לתמוך בי בכל יוזמה שהייתה לי. מה שאמרת, אני רוצה לעשות. קבוצת וואטסאפ, זומים, כאילו כל הזמן אמרת לי, אני איתך. מה שאת רוצה, זה מספיק חשוב לי ללוות את הנשים האלה, אני כל כך יודעת מה הן עוברות. אז תודה, זה גם מלא. וזה יצר איזשהו קשר אחר של מעבר. נכון. ואז איך התחלנו לשבת פה יום אחד? אני תמיד אני מחפשת שותפה לתקשור. נכון, המון זמן גם סיפרת לי שאתם נפגשת עם 2 או 3 נשים. הייתה בחורה שנפגשתי איתה. שאתם מתרגלות. וגם אני בעצמי, אני חושבת במקביל, עברנו תהליכים כל אחד בעצמה שרוצה להיפתח לתקשור ולתרגל יותר את היכולת הזאת, שבעצם באמת קיימת אצל כל אחד, אבל זה כמו איזשהו שריר שאתה יכול לפתח אותו, להיפתח אליו. ואני הרגשתי כאילו ממקום מאוד מאוד ארצי וסגור, שכל פעם
בקליניקה הגיע עוד משהו, עוד פתאום מישהי שרוצה להיכנס להיריון, ופתאום מגיעה הנשמה של הילד שמיועד להגיע אליה. כאילו כל פעם נפתח עוד משהו בהקשר של תקשור, ופה החלטנו לקחת את זה. אחי הגיע אחרי התאונה לפה ואמר דברים מאוד מיוחדים. נכון. נכון. ויש לזה דרך קסומה לתקשור באמת, ואנחנו נפתחות לזה ביחד, ואז באיזשהו שלב החלטנו לאחד כוחות וליצור איזשהו מבנה, והמבנה יביא איתו את האנרגיה. זאת אומרת, המבנה הוא שאנחנו נפגשות ביום קבוע, שעה קבועה, זמן קבוע, שבו אנחנו יודעות שהמטרה היא לתרגל תקשור, וגם אפשרנו לנו את החופש לשחק עם זה, ולטעות, ולעשות מה שאנחנו רוצות, כדי שיהיה לנו איזשהו מרחב לחקור את זה. זאת אומרת, הכל לגיטימי כאילו לתקשר, וזה יהיה כאילו הכי לא מכוון ולא מדויק, ולאט לאט הדברים נהיים יותר עמוקים, יותר נוגעים בחיים שלנו, ממש כמו טיפול הדדי כזה. ממש, זה היה כאילו, בתרגולים שלי הבאתי תרגולים מקורסים של תקשור שהייתי בהם, ועשיתי הרבה ופשוט עזבתי את זה, כי אני מבחינתי תמיד אהבתי לשלם למישהי שתתקשר לי. ולפני 10 שנים, ב-2016, מישהי אמרה לי, את צריכה כבר להיות מתקשרת, ואני אמרתי, סתם שילמתי לך כסף, אם זה מה שאת אומרת לי, אבל ממש ב9 שנים האחרונות, מדי פעם תרגול תקשור פה, ומדי פעם קבוצת תקשור באינטרנט, ממש מדי פעם ברמה של 2 בשנה כזה, ואז פתאום מצאתי איזושהי שותפה, ואז היה לנו חיבור מדהים, ואז גם זה זז הצידה, וכל פעם שתרגלתי, הזכרתי לעצמי, שממש לא קריטי, אם זה יוצא נכון או לא יותר נכון. וגם תרגלנו, תכף אני אעשה את זה בתרגול שנעשה לכולכם, דברים שהם פשוטים, שהם לא עכשיו בלי רגשות, דברים שהם מאוד מאוד פשוטים, איך בית נראה, איך זה תרגיש שעוד מעט נעשה, וזה מאוד פתח, מאוד פתח. אולי זה המקום רגע לעצור, ושנייה להגיד שהסדנה שאנחנו הולכות להעביר בעצם הולכת לעסוק בתקשור ובהתמקדות. עם איזושהי התנסות, שעוד מעט גם אתם תתנסו טיפה בעניין הזה של התמקדות ושל תקשור בדרך שבה נעמה עוד רגע תנחה. אבל אנחנו כן יוצאות לסדנה הזאת, כי זה מה שאנחנו בעצם עושות בשנה האחרונה. אנחנו מתרגלות התמקדות ותקשור, שגם הם באיזשהו אופן דומים אחד לשני. זאת אומרת, בעיניי גם התמקדות היא סוג של תקשור. אבל אנחנו צריכות רגע להסביר גם מה זה כל דבר, ומשם נצא גם לתרגול שלכן, אבל אם כבר נגענו למה זה מתחבר, אז לסדנה הזאת קראתי, סתמי רגע ותקשיבי. סתמי רגע ותקשיבי, כי זה שני העקרונות בהתמקדות. סתמי רגע ותקשיבי לדברים שעולים מתוכך בתוך קולות פנימיים שיש לך. ובתקשור זה סתמי רגע ותקשיבי למה שמגיע מלמעלה. אז יש פה איזשהו חיבור של רגע לעצור ולהקשיב, כי יש כל כך הרבה מידע שהנפש שלך, הגוף שלך, השדה האנרגטית שלך יכול להביא, ויש כל כך הרבה מידע שיכול להגיע, בוא נגיד, מהשמיים. ככה אני מסבירה לנהל, כל הדברים האלה שמהשמיים. אז זה השם של הסדנה. אוקיי, אז בואו נתחיל. נתחיל ברגע בלצלול למה זה התמקדות. עומר תסביר מה זה התמקדות. שתינו עשינו קורס התמקדות, אבל עומר הרבה יותר מנוסה בזה ממני. היא תסביר מה זה התמקדות, מאיפה זה הגיע. אני אחרי זה אעבור להסביר מה זה תקשור, איך אפשר להסביר את זה באיזושהי צורה ברמה מדעית. ומשם אנחנו נתחיל לאיזושהי הדגמה שלי ושל עומר גם על התמקדות. הכנתי נושא מהבית, וגם על תקשור, שעומר תתקשר על איזשהו נושא. זהו, הולך להיות מעניין. אז אני אתחיל ואני אסביר רגע מה זו התמקדות. אז לפני שאני מסבירה מה זה התמקדות, אני חייבת להסביר קודם מה זו נעמה בשבילי. כן. ואני לא רציתי להשאיר את זה לספונטניות או לאיזה תקשור שיגיע מכאן, כי אני לא ידעתי כמה אני אתרגש ולא אצליח להיות מחוברת. אז אני כן תקשרתי משהו, אבל מראש. מה שנקרא הכינותי מראש. אגב, אני מאוד אוהבת לעשות את זה, ואולי תתנסו בזה גם בסדנה, בתקשור דרך כתיבה. ואז אפשר רגע לדבר על הדברים שכותבים ולראות מה עולה עם זה. אז אני שאלתי את ההדרכה, נשמה גבוהה שלי, ספרי לי מהי נעמה בשבילי. כאילו אמרתי לה, תזכירי לי רגע מה נעמה בשבילי. והיא ענתה לי ככה, זוכרת שביקשת לך חברה וקשר קרוב? זוכרת שביקשת את זו החמימה שתבין ותאפשר שהאהבה רכה ונגישה נובעת מליבה?
זוכרת שביקשת רכות וכלום, כלום כזה שאחריו נולדים דברים חדשים. מפגשי הבוקר שלנו, עוגן נעים שיצרנו לנו, מקווה שנמשיך. כמה מעלהו הדבר, מקווה שנתפתח דרכו ואיתו, ונשכלל תקשורים בנושאים מגוונים. נעמה, את חיבוק וצחוק וכלילות וביטוי ותעופה עצמית ועל אחרים ועל אחרות. יקירת העיר, יקירת פרדס חנה, אין אחד שלא מכיר. כל מקום, את בכל מקום וגם הכי איתי. תודה שיש אותך. וכמו שאני מספרת עלייך מאחורי הגב, נעמה עם האנשים הנדירות האלו, שיש בהן כל כך הרבה שמחת חיים. אז תודה שבחרת ללכת איתי דרך של סקרנות והתפתחות, ושיחות עומק ואמת ושטויות ושיתופים ותובנות. תודה. אוקיי. אז אני אסביר מה זה התמקדות. אז התמקדות בעצם קודם כל גישה שהתפתחה בשנות ה-80 של המאה הקודמת. פסיכולוג מאוניברסיטת שיקגו, יוג'ין ג'נדלין, היה לו בעצם שאלת המחקר שלו. מייט הוא יהודי. וואלה. שאלת המחקר שלו הייתה בעצם מה גורם למטופלים מסוימים להיות מאוד מצליחים, זאת אומרת להרגיש שהם עושים שינויים משמעותיים בחיים שלהם ומתקדמים, ומה פחות עובד. ובמשך 3 שנים, הוא ועם עמיתי המחקר שלו, וביחד עם פסיכולוגים לתואר ראשון, סטודנטים לתואר ראשון לפסיכולוגיה, עשו בעצם, הקליטו אלפי שיחות מעולם הפסיכולוגיה, וכדי לנסות להבין מה הדבר הזה שעובד לאנשים שבאים לטיפול. ומה שהוא זיכך ובעצם הבין מתוך הדבר הזה, זה משהו שהוא קורא לו המרכיב הפעיל. המרכיב הפעיל זה בעצם איזושהי דרך הקשבה מסוימת, שבעצם המטופל הביא אותה עוד מהבית. הוא לא למד אותה בטיפול, אלא הוא היה יכול להביא אותה מעצמו. כמו שריר כזה שמאוד מיומן אצלו ומפותח, איזושהי הקשבה ייחודית שבעצם מבוססת גוף. ואז הוא ממש יכל תוך פגישה 2 כבר לסמן, אוקיי, זה יש לו את המרכיב הפעיל, את הדבר הזה. והטיפול שלו יצליח. בדיוק, זה הולך להיות מטופל מצליח. אנחנו מאוד מהר נראה שהוא מתקדם בחיים שלו ועושה שינויים טובים. ויש כאלה שלא, שמגיעים, 90%. שאין להם את זה, כן. 90% בעצם לא יודעת אחוזים. אני זוכרת, 90%, 10% מהמטופלים יגיעו ויעשו שינוי. הוא בעצם חקר למה פסיכולוגיה לא מצליחה כל כך. זה היה משהו שאל את עצמו, והוא גילה ש90% אין להם את המרכיב הפעיל, ול10% הם יגיעו והם יצליחו לעשות שינוי כמו שאמרת. ואז הוא בעצם אמר, הוא לקח את זה לשלב הבא. זאת אומרת, הוא אמר, אוקיי, אם יש כזה דבר מרכיב פעיל, בוא ניקח את זה לשיטה יישומית. בוא נלמד גם את אלה שלא הביאו את זה באופן הכי טוב, או בכלל, יכול להיות שיש להם את זה, אבל הם לא מודעים ויכולים, לא ראו את האפשרות בכלל להשתמש ביכולת הזאת, ונלמד כל בן אדם סביר, מה שנקרא נורמטיבי. אפשר ללמד אותו את המרכיב הפעיל, והוא יכול להשתמש בו, כדי לעשות שינויים משמעותיים בחיים שלו ולהתקדם. ואז בשלב הבא לא רק הוא, היו שם גם עוד דמויות דומיננטיות, כמו אן וייזר קורנל למשל, שהם בעצם יצרו איזושהי שיטה שמאפשרת להשתמש במה שנקרא המרכיב הפעיל. ואותו אנחנו גם נדגים היום ונראה איך עושים איזושהי הקשבה פנימה אל החלקים השונים שקיימים בנו, הקשבה שהיא מבוססת גוף. זאת אומרת, בעצם נקודת המוצא היא שהגוף שלנו מחזיק בתוכו חוכמה. המון ידע, אינפורמציה, שאם אנחנו נקשיב לו בדרך אחרת, לא רק מהמחשבות, אלא דרך האינפורמציה שהגוף מחזיק, נוכל לגלות תובנות משמעותיות וממש שינויים מהמערכת הנוירולוגית. זאת אומרת, ליצור סינפסות חדשות במוח שיוצרים לנו שינויים עד הרמה הפיזית. זה לא רק שמדברים על משהו, אז אוקיי, פרקתי את זה, זה ממש יוצר שינויים פיזיולוגיים בגוף. וזאת ההתמקדות. בעצם זה איזשהו שבילי גישה לאינטואיציה שלנו. לחוכמה הפנימית. אז כשאני למדתי התמקדות, היה לי מורה דתי, והוא דיבר על זה שמבחינתו התמקדות זה כמו תפילה. ואני אמרתי לו, תקשיב, אתה פשוט לא יודע מה זה תקשור. התמקדות זה כל כך דומה לתקשור, כי יש שדות, כל הידע שלנו וכל עולם הרגש שלנו, הכל נמצא בתוך איזשהו שדה רוטט. זה לא שדה חשמלי, זה שדות קצת אחרים בתדרים שונים.
ויש עכשיו מחקר באוניברסיטת חיפה, שבעצם בודק כל מיני שדות שפעילים בזמן תקשור, וממש אפשר למפות גם בשדות במוח. להערכתי ימצאו את זה גם בשדה שנקרא שדה העילה, שגם הוא כבר אפשר היום לצלם אותו ולהראות אותו, ובעצם אנחנו מחזיקים את הידע הזה רוטט בתוך כל מיני שדות. אם זה בשדה של הגוף שלנו, בשדה של העילה שלנו, בשדה של המחשבות שלנו, שזה גם שדה שרוטט בתדרים מסוימים. וכל השדות האלה הם רק חלק מהשדות שקיימים בעולם. בעולם קיימים עוד שדות שבעצם השדה, מה שיונג, הפסיכולוג יונג קרא לזה, התת מודע הקולקטיבי, זה איזשהו מרחב של מידע שתרבויות יוצרות, שתרבות מסוימת או קבוצה גדולה חושבת את אותה מחשבה, זה מתאגד לאיזושהי שדה. ואני ממשיכה הלאה ומתרחבת, בעצם יש שדה של הנשמה שלנו, של מידע שנמצא לא פה בגוף, לא פה במרחב, לא פה בעולם, אלא ברמות, בוא נגיד, בעולמות, ביהדות יקראו לזה בעולם הבא. יש לזה הרבה שמות בהרבה תרבויות, אבל בעצם זה שדה ידע שמוחזק בו מידע על העבר שלנו, על גלגולים קודמים שלנו, על כל השדות של הידע שנצבר באנושות בעבר, וזה ממשיך עוד הרבה יותר למעלה. השדות האלה הם גדלים וגדלים וגדלים וגדלים. תקשור זה כמו ההתמקדות, זה לשבת ורגע להקשיב ולהתחבר לידע שלא רק מוחזק בתוך הגוף או בעילה שלנו, בתדר שלנו, במוח שלנו, לא רק להקשיב לתת מודע או לעולם הרגש, לכל מיני קולות פנימיים, אלא רגע לצאת החוצה ולתת לעוד ידע להגיע ממקום אחר. זה בגדול מה שאנחנו נעשה, אבל התהליך של הכניסה לזה הוא די דומה, זאת אומרת זה לעצור ולהקשיב, ואני אחרי זה בתרגול איתכם, אני אסביר שלפעמים כדי לעצור ולהקשיב, אני לפעמים ככה בתרגולים שלי, וכשעליתי על דברים מאוד מאוד חזקים אצל אנשים, קרה לי כמה פעמים, אז ממש לפעמים הייתי צריכה לשבת בצורה מסוימת, הייתי צריכה ככה להישען, כי עד שהייתי מרגישה את זה בגוף, שעכשיו עובר בי משהו מדויק. אני מרגישה רגע שגם המילה גלגולים קודמים צריכה איזושהי הבהרה. אני עדיין הולכת עם השאלה, יש כזה דבר, אין כזה דבר, נשמה מתגלגלת במלואה, היא לא מתגלגלת בכלל, אולי זה משהו מהתת מודע, מהלא מודע שלנו, שבעצם מציף לנו איזשהו סיפור חיים שהוא לא שלנו, לא זכור לנו מהחיים הנוכחים, אבל הוא מהווה איזושהי חוויה רגשית שכן תבואה לנו בגוף. לא בהכרח אולי גלגול קודם בזמן אחר, יש כאלה שמדברים על זמנים מקבילים, יש לזה כל מיני תיאוריות וגישות. בכלל, אם יש פה מושגים שאתה לא מבינות, לא פחות מדברו עליכם, שימו סימן שאלה. רק אולי להיות בפתיחות וסקרנות, שזה בעיניי אחד התנאים הכי ראשוניים, כדי שהדברים יעבדו ולהתחיל לראות תוצאות ושדברים קורים. פתיחות וסקרנות. בכלל, יש תנאים, בגלל שהסדנה הזאת סדנה מעשית, אולי עוד מעט נדבר ככה קצת על התנאים. איזה תנאים מאפשרים לתקשור להגיע, למידע של ההתמקדות להגיע. עוד דרך לראות את העניין הזה של תקשור והתמקדות, זה בעצם הכל אנרגיה. הכל מחובר להכל, והכל כל הזמן באינטראקציה עם הכל. אין באמת כזה דבר נתק למשל. יש להיות בקשר עם נתק, שזאת אנרגיה מסוג אחר. אבל הדברים מחוברים אחד לשני. פה יש מולקולות שעוברות להיות מולקולות שלי, עוברות להיות מולקולות של העולם, עוברות להיות עד המולקולות של הכוכבים. ואולי זה נראה שיש לנו מין גוף גדול יחסית, ואולי נשמה קטנה בפנים או משהו כזה, אבל בעצם התודעה שלנו היא אינסופית, היא זאת שגדולה. היא זאת שבשנייה אחת אנחנו יכולים להגיע מפה עם העיניים שלנו ולראות את הכוכבים שבמרחק אלפי שנות אור מכאן, ואנחנו ברגע יכולות להיות שם. זאת אומרת שהתודעה היא בעצם אינסופית ונמצאת בכל מקום, וההשתנות הפיזית שלה, היותר צפופה שלה במסה, היא הגוף. זאת אומרת, הדברים לא באמת מופרדים, כמו למשל פרי וקליפה, אז יש את הפרי, אבל הקליפה היא לא באמת נפרדת מהפרי, היא השתנות של פרי, ויש להם אנרגיה, תדר אחר, שהוא דומה וגם שונה. זאת אומרת, וההשתנויות האלה, זה התנועה שבעצם הכל זז כל הזמן ורוטט, ואנחנו רוצות לאפשר למסרים היותר מעודנים, לאנרגיות היותר
נגיד לא פיזיות, להצליח להגיע לתוך הגוף הפיזי ולקבל את הפרשנות, לקבל אולי מילים, לקבל איזו יכולת לעשות עם זה משהו ברמה התנועתית, פיזית. אז התנועות האלה מהאנרגיה לחומר הם הדבר, הם איזשהו עיקרון מאוד משמעותי. איזה תנאים יכולים לעזור כדי להתחבר לתקשור, כדי להתחבר להתמקדות. אז קודם כל יש איזשהו עניין של להשקיט קולות. להשקיט קולות רקע, להשקיט קולות מסביב. יש המון קולות כל הזמן, קולות שיש לנו בראש, קולות שיש אנשים אחרים שמדברים. לפעמים גם עוזר להיות ביחד, כי הביחד עוזר גם להחזיק איזשהו תדר יותר... לגמרי, הרי שני יודעות שאנחנו יכולות לתרגל לבד התמקדות, ואנחנו גם מתרגלות לבד תקשור הרבה פעמים בבית, לשמות זוגות. אבל הדברים שיוצאים כשיושבים ביחד, קשור כנראה איזושהי רמה אנרגטית שעולה, ויכולת לנקות רעשים, חיבורים מעצימים את היכולת שלנו לעשות הרבה דברים. אין, פשוט, תמיד קרה לי שכשעשיתי את הכל בקבוצה או בתרגול משותף, הדברים שהגיעו היו הרבה יותר חזקים מאשר לשבת לבד. אבל הכל גם אנחנו משתכללים. נכון. יש גם את מה שאפשר לבד, כי לבד זה גם טוב, זה גם מועיל לפעמים לתקשר משהו לעצמי רגע לבד, ביחד משהו יוצא יותר. ובאמת זה חלק מהעניין, שלא באנו לעבור את המסע הזה לבד, באנו ביחד. עצם זה שכל הריטריט הזה קורה, הוא חוויה מאוד מאוד מחברת של ביחד, של נשמות שהולכות איזושהי דרך ביחד. בכל מיני אופנים, יש נשמות שהולכות באופן יותר צפוף וביחד דרך, כמו משפחה, ויש חברות, זה כאילו תקשורת אחרת, כן. רגע, אז דיברנו על אחד... אז להשקיט רעשי רקע, ליצור איזשהו שקט. בסוף צריך להיות איזשהו חיבור לשקט שמאפשר לקבל מסרים ממקום יותר עמוק או יותר גבוה. אבל יש איזה שקט, זה תנאי מאוד מאוד משמעותי. נוכחות, משהו בלהיות כאן ועכשיו. אז אני כאן, מה עוזר לי להיות בנוכחות? למשל חיבור לגוף, זה שאני שמה לב, לשים לב רגע שיש לי גוף, אני שמה לב למפגש בין הגוף והכיסא, למפגש בין הרגליים והרצפה. זה מביא לי את כל החלקים רגע לקשבי, לכאן ועכשיו, זה אוסף אותי אל הנוכחות, אל הרגע הזה. המחשבות הרבה פעמים בורחות, יש כל מיני דברים שרצים לנו לכל מיני מקומות. זה בסדר. זה בסדר גמור, אנחנו לאט, לא נלחמות מהם, לאט. תנועה שנאספת לנו לכאן ועכשיו. הדבר שעוזר לי הרבה פעמים זה הסקרנות, וזה הדבר הבא, זה התנאי הבא. סקרנות לגבי מה יבוא. וכשאני אומרת סקרנות, זה סקרנות לשמוע משהו שעוד לא שמענו. זה מאוד עוזר לאסוף אותי הרבה פעמים. כשאנחנו באות להתמקדות ואנחנו באות לתקשור, אנחנו בדרך כלל נגיד, אוקיי, אחד הדברים שאנחנו עושות לפני שאנחנו מתמקדות, זה אומרות את מה שאנחנו כבר יודעות. אנחנו מספרות את מה שאנחנו כבר חושבות על האירוע המסוים, נניח אם מישהי הצבנה אותי, אז אני קודם כל מספרת את כל הרגשות שהיו לי, את כל הדברים שאנחנו כבר יודעים. ואז כשאנחנו פונות לתקשור או להתמקדות, אנחנו אומרים, אוקיי, בוא נגיע למקום שאני לא יודעת. אנחנו באות בסקרנות, לשמוע מתוכנו או מלמעלה איזשהו משהו שאני לא יודעת. נכון, אני קוראת לזה להוציא את הגרביים מהמגירה, כי לפעמים זה כמו לפתוח מגירה, אז יש את הגרביים הראשונות, אני רגע יוציא אותם, ואז בואו נראה איזה גרביים יש שם מעבר. כאילו, מה הדבר הבא שהמגירה מחכה שם בשבילנו? כן, וזה דבר מאוד מאוד חשוב, כי אם אתם תבואו ותגידו, אוקיי, ותפגשו את הדברים שאתם כבר יודעים ומכירים לגבי דבר מסוים, אז תדעו שאתם מפספסות, שיש שם עוד משהו. זה דברים שכאילו, גם בקורס התמקדות אמרו לנו, להגיע לדבר החדש, לא זוכרת איך המורה ידגיש את זה, אבל יש שם משהו שהוא מעבר, וגם בתקשור הרבה פעמים מאוד מאוד מפתיע אותי, וזה נותן תחושת בטיחות שמגיע משהו מנוהוור. כשמגיע משהו שאני כבר יודעת, אני תמיד אומרת גם, אני משתדלת להגיד לעומר, זה קצת מגיע מהידע הקיים שלי. להגיע לידע שהוא אחר, זה הרבה יותר מצמיח, מעצים, כיף ומעניין. עוד משהו שמאוד עוזר לחבר לנוכחות, שני דברים. אחד זה הנשימה. כמה פשוט, ככה חכם. נשימה תמיד מחברת אותנו לכאן ועכשיו. אתם יכולות ממש עכשיו אפילו להתנסות בזה, קחו איזה 2-3 נשימות שהן יותר ארוכות ואיטיות או עמוקות מהרגיל, שמשהו בהן אחרת רגע.
ותראו רגע מה כבר זה עושה. הנשימה תמיד מחברת בין פנים וחוץ, בין הראש והגוף, בין... היא גם מאוד משקיטה, היא מאוד משקיטה. 3 נשימות עמוקות כאלה, מאוד מאוד משקיט, מוריד שנייה, מחבר לרגע, זה קריטי. וגם יש לנו את קו האמצע. הדבר השני, הנשימה, ויש רגע את קו האמצע, כל אחד בפנים יש לה איזשהו קו אמצע. קו אמצע שעובר לנו בתוך הגוף, ככה במקביל לעמוד השדרה. וקו האמצע זה יכול לצאת החוצה, אם למשל עכשיו אתן מקשיבות לסרטון, יכול להיות שקו האמצע טיפה קדימה והחוצה. לפעמים הוא עולה למעלה לראש למחשבות, לפעמים הוא מתפזר. אז יש משהו רגע, זה גם אפשר רגע להתנסות, ולהחזיר את קו האמצע הזה של כל אחת אל האמצע שלה, אל המקום הזה. הרבה פעמים זה הקו הזה, הוא מאפשר לערוצים לפתוח איזשהו ערוץ פנימי ראשי, שדרכו אינפורמציה עוברת ומגיעה ומתחילה להיות יותר מובנת. אינפורמציה במקומות יותר גבוהים, יותר עמוקים. ממש ככה, כשדיברתי על זה אז נשימה, חיבור לאמצע, חיבור למה שסביבנו. אז לפעמים באמת, כמו שאמרתי, אני ככה יושבת ומחכה להרגיש את... לפעמים זה בתנוחה מסוימת, אני מרגישה יותר טוב את קו האמצע, מאשר בישיבה ככה, או ישיבה כזאת ככה, שהיא קצת... לפעמים כאילו, ממש התנועה שלנו, וזה כל כך חשוב, כי באמת התנועה של הגוף, המנח של הגוף, מביא איזו נשימה אחרת ואיזשהו חיבור לקו האמצע. וכאילו, זה עובד עם הגוף. ומילת מפתח שאמרת בעיניי זה מחכה. נכון. משהו בעניין הזה של המתנה, כי המון פעמים גם בחיים אנחנו בדלקת. משהו דולק לאנשהו, רוצה לאנשהו, איזשהו חוסר שקט. וההמתנה, ממש ליהנות ממנה, היא מרכיב משמעותי בתהליך הזה. נכון, נכון, נכון. זה חבורת בנות שהן על סטרואידים. הן תמיד בדבר הבא. הן תמיד גם מוסחות לגמרי בזה. אז כאילו, זה... היום אנחנו רגע סותמות את הפה, ולרגע מקשיבות בסקרנות, בנוכחות, בהמתנה, בלי לחץ. כאילו, מה שיבוא יבוא. לא צריך לדאוג. אני קוראת לזה, לארגן מחדש את הטיול. ההמתנה לפעמים שזה בעלת בית, שהיא כמו מין מדריכת טיולים, מכירות את זה שהטיול מתפזר, יש את מדריכת הטיולים, יש את הילדים שרצים קדימה, יש את אלה שעוד יושבים מאחור איפשהו תקועים, והיא אומרת רגע, היא מושכת את אלה שרצים קדימה, היא מחכה לאלה שיגיעו מאחור, אומרת כולם עכשיו יושבים מתחת לאיזה עץ, כל אחד מוריד את התיק שלו, שותה רגע מים, אנחנו מארגנים מחדש את הטיול, והיא ממתינה, היא כאילו, היא פשוט עומדת וממתינה רגע לכל החלקים שבנו, בעצם שיגיעו לכאן ועכשיו, או כמה שיותר חלקים שיכולים להגיע לכאן ועכשיו, שיגיעו. ופתאום נשים לב שאוי, נזכרתי גם בזה וזה, אוי, פתאום יש איזה ספק שעולה. כל מיני חלקים פתאום יגיעו לכאן ועכשיו ויתחילו להראות את עצמם. תהליך מאוד מעניין, וממש לקחת רגע ליהנות מההמתנה הזאת. זה נכון הרבה גם להתמתות וגם לתקשור. כל מה שאמרנו נכון לשני הדברים. אני לוקחת כוס תה, ואנחנו עוברות לתרגל, לתרגל התמקדות, להדגים איך זה נראה הלכה למעשה. הכינותי מראש נושא שאני כבר כמה זמן רוצה טיפה להביא עליו התמקדות והקשבה. בעצם רציתי רגע לצלול, והנושא הוא המודל ההורי שהיה אצלנו בבית, אמא שלי ואבא שלי. המודל ההורי שהיה אצלנו בבית זה בעצם, עכשיו התיאוריה שלי אומרת, שהדרך שבה אני דיברתי עם אבא שלי, זה הדרך שבה אחרי זה אני אדבר עם אלוהים. כי יש משהו בעולם הרגשי שמזהה אבא כסמכות, כמשהו עליון, כמשהו שדואג לך. לא סתם אומרים תת או אבינו שבשמיים, משהו בעולם הרגשי שלנו מתייחס לאלוהים כמו איזשהו סוג של אבא. והדרך שבה אנחנו מדברים עם אמא שלנו, זה כמו שאנחנו מדברים עם האדמה, עם העולם, עם היקום, עם הביטחון. אני אומרת את זה, כמו שהסברתי מקודם, כשאנחנו מתחילים התמקדות, אנחנו רגע שמים על השולחן את כל מה שאנחנו כבר יודעים. אז זה אחד הדברים שרציתי להסתכל עליהם ברמת ההתמקדות, שאמא שלי ואבא שלי בעצם קיימו קשר שהוא מאוד לא שלם. אז כאילו האדמה והשמיים לא התחברו. וגם הם כמו כאילו, איך אני אסביר את זה? הם גם לא היה, החיבור ביניהם לא היה טוב, וגם אמא שלי הייתה כאילו לא בגובה העיניים מולו.
למרות שהוא היה איש מאוד אינטליגנט, מאוד פילוסוף, מאוד מעמיק, אנשים אהבו לדבר איתו, אמא שלי ראתה את זה רק כשהם הכירו, ואחרי זה היא פשוט הורידה אותו, כי הוא לא היה מספיק מעשי, והוא לא תלה תמונות בבית, והוא לא, אני אומרת את זה כי גם אסף לא תולה תמונות בבית, והוא לא היה, אמא שלי הייתה אומרת, הוא לא היה שטר, הוא לא היה דואג לדברים, הוא לא היה כאילו מביא את הדברים בזמן, כל הדברים של הקרקע זה היה עליה, והיא החזיקה המון מזה, ואני קצת משכפלת את זה היום בזוגיות שלי, ואחד הדברים שאני מאוד רוצה זה לא להיות ככה עם הבן זוג שלי, כמו שאמא שלי ואבא שלי היו, או שהם בכלל היו ככה, אלא רגע לרדת לעשות את זה ככה. רגע, להיות בגובה העיניים. עכשיו, אני כל כך, הרבה דברים עם אסף הם מאוד מאוד שונים, ההורים שלי בשלב התייאשו מהזוגיות, אני ואסף מאוד מאוד אוהבים, מאוד מחוברים, בכל רגע הוא עדיין החבר הכי טוב שלי, והוא המשענת הרגשית שלי, והוא בן אדם שאני אוהבת לצחוק איתו ואני אוהבת לבלות איתו בכל מקום, אז זה לא אותו דבר, אבל משהו בזה שאני בכלל לא נותנת לו לעלות ולהיות ככה בגובה העיניים, ונוח לי להיות זאת, מאוד נוח לי להיות זאת ששולטת על כל השטח, שהיא בעמדה, עכשיו זה נמצא גם בכל מקום, נוח לי להיות זאתי, שארגנה את היום הולדת הזאתי, שדאגה, שכאילו היא מחזיקה הכל, ורגע, שנייה, בא לי להיות בגובה העיניים, גם בכלל במערכות יחסים שלי. ואם אנחנו נכנסות בעצם לתהליך של התמקדות, אז מה את מבקשת לעצמך? כי אנחנו יכולות להיכנס באופן הכי פתוח, ולהגיד, אוקיי, זה הנושא, זה העניין, בואו נראה מה התחושה הפנימית שעולה בגוף מתוכו. עכשיו שדיברת אותו, יש את הלדבר על, וכמו לעבור ולהרגיש מתוך החוויה, מתוך הגוף, מה עולה מול זה כשזה הנושא. זה הכי פתוח. אנחנו יכולות לשאול שאלה מסוימת, כי את יכולה לפתוח שאלה מסוימת שעבורה את מבקשת איזשהו מענה, מסר, תחושה פנימית, בהירות. בא לי שתתקשרי לי, שתביא לי רגע, תדייקי לי ברמת תקשור או ברמת אינטואיציה, לאן כדאי לקחת את זה? כי אני כאילו, לא יודעת, קצת עומדת מול זה, ואני יכולה רגע לעצור וגם לשאול, וגם תעצרי ותשאול, ונראה מה עולה. ככה זה בדרך כלל מה שקורה. זה מצחיק, זה קצת מזכיר לי צ'אט GPT, בגלל שהרבה פעמים אני שואלת את השאלה, ואז ההתחלה שלו הוא כאילו אומר במילים שלו רגע מה שרציתי לשאול, להגיד, ואז הוא עונה. קצת מהדהד, בדיוק, הוא מהדהד, שזה גם איזשהו מושג בהתמקדות, הוא בעצם אומר גם איך זה נשמע מהצד השני כשבאדם אמר. אז אני בעצם יתקשר, הרבה פעמים תקשור כזה אצלי מתחיל במילים דומה כי, או דומה כי מבקשת נעמה לדעת, ואז זה כמו מין מבנה שלתוכו כבר מגיעות אחר כך מילים מעניינות שהן כאילו לא מגיעות מתוכי, משהו עובר דרכי, והרבה פעמים אז בואו נראה. רגע, אני רוצה, כן, אנחנו נעשה, אני רוצה להגיד שככה אנחנו בדרך כלל עובדות בימי ראשון ב9 בבוקר, אנחנו מביאות איזה נושא, ואז אנחנו רוצות להתקדם איתו. אנחנו בודקות איך אפשר להתקדם איתו. אפשר רגע לעצור ולהתמקד, כי ברור לנו מהשאלה. אפשר רגע, צריך רגע לעשות איזשהו פוקוס, זום אין, להסתכל מה בדיוק, לאן רוצים לקחת את זה, מה מהותי היום לדבר עליו. אני בשביל לתקשר צריכה רגע שקט. כמו שאמרנו קודם, לחבר רגע איזושהי נוכחות. לפעמים אני עושה לי מין טקס, ממש כמו אומרת איזה פרוטוקול קצת קבוע שמארגן לי את המרחב. נגיד, אני מזמינה את ההדרכה הגבוהה שלי, אני מזמינה את ההדרכה הגבוהה של נעמה, אני מזמינה את ההדרכה הספציפית לעניין של ההורים שהיו לה והקשר לזוגיות שיש לה עכשיו, כאילו לעניין הספציפי הזה, בגזרה הזוגית. ובדרך כלל לי עובד יותר טוב לכתוב, כל אחד עובד במשהו אחר, יש מי שיגיעו מילים, יש מי שיראה סמלים או דימויים, יש מלא שפות לתקשור, אין איזה סוף. לי עובד הדיבור, אז אני... הכתיבה, סליחה. סוגרת עיניים, זה מאפשר לי לנקות קצת רעשים מבחוץ, ולהרגיש את המעבר הזה פנימה ולמעלה, ונשימה. נשימה תמיד מחברת לי הכל. אני אקריא. דומה כי מבקשת נעמה לדעת אודות הקשר הזוגי אותו היא מתכוונת ליישם ולשכלל בעולמה זה. דומה כי מוטרדת היא
באשר לתקשורת מול הוריה, ואיך בא הדבר לידי ביטוי ומיושם בעולמה זה. אלא שנעמה מוטרדת, והדבר אינו משמעותי כמו הטרדה עצמה. עוסקת היא ביש... זה התחושה שלי כרגע. שכאילו... עוסקת היא ביש, במסתורי, ואז הדרכה פונה ושואלת, מה את שואלת? מה חשוב לך להרגיש? בסדר, מהנקודה הזאת אני יכולה להתחיל להתמקד. כי זה בדיוק מה שאני מרגישה, כאילו הטרדה, זה, שנייה, בוא נבדוק איפה זה באמת מונח אצלי. איך חיה בך הטרדה על הקשר? לא, איפה חיה, בוא רגע, שנייה, נראה איפה זה מונח איתי. איפה זה, בוא שנייה נראה, לפני שאני מתקדמת לאיך לעשות שינוי, בוא רגע נתגונן עוד פעם לעומק, איפה הדבר הזה של החיבור של ההורים שלי, איפה זה מונח אצלי, איפה זה, בוא נגיד, איפה הגרעין שזה הכי משפיע ממנו. איפה הגרעין שזה הכי משפיע ממנו, שמתרגר כאילו שיוצר את הטרדה הזאת? כי עכשיו בזמן האחרון אני בגלל הטיפול שלי. כאילו הטרדה בעצם רגע היא תגובה למה? משהו כזה? לא, אני אדייק. זה כאילו, בזמן האחרון אני כאילו עושה תהליך עם אסף, וגם עם מטפלת שלנו, וכאילו להתחיל לדבר עליו מהזווית של הבת זוג, ולא מהזווית של האמא. ואני אומרת לימית, לא בא לי לדבר עליו מהזווית של הבת זוג, אני בכלל לא מסוגלת, זה מפחיד אותי. תכלס, זה פשוט מפחיד אותי להיות שם בזווית של הבת זוג. כי זה מקום הרבה יותר פגיע ומטולטל, ותלוי בו, שזה מקומות שאני לא אוהבת להיות בהם. ואני רוצה רגע להיות שם במקום שמבקש כן להגיע לזווית של הבת זוג. קול? בואי ניקח דקת שתיקה. רוצה שאני אכניס אותך רגע לזה טיפה? אוקיי. אז תראי שנוח לך, ובואי... לא נוח לי, כי התלבשתי הכי גרוע בעולם הצילומים האלה, אבל אני מצאתי קצת מה בשבילך הכי בנוח שאפשר כרגע, ביחד עם כל חוסר הנוחות, אולי באמת גם להכיר בעניין הזה שהלבוש לא הכי נוח היום, ורגע להכיר בזה גם מאפשר לחלק הזה להגיע לכאן ועכשיו. ונביא איזה נוכחות לחיבור שבין הגוף והקורסה שתומכת בו. נשים לב לתחושה בכפות הידיים. אני רוצה רגע להגיד, זה בדיוק ההמתנה. לפעמים היא קצת מעצבנת, לפעמים היא קצת ללכת אל הלא ידוע, אל מה הולך להיות שם, אבל זו בדיוק ההמתנה המבורכת. אני איתה. אני מבינה אתכם גם להחזיק איתנו את התדר של ההמתנה. המתנה סקרנית, המתנה מאפשרת. קצת כמו שבאים לשבת בחדר חשוך, ובהתחלה לא רואים כלום. אבל לאט לאט העיניים בעצם מתרגלות אל האור, ומתחילים לזהות דברים שנמצאים בתוך החדר. הסכמה לא לדעת, הסכמה לא לראות רגע, ולדעת שעוד מעט משהו יתבהר. משהו עולה וחשוב לי. אני כאילו רואה את הזווית של הבת זוג, היא התחבאה עמוק בתוכי, לא מוכנה לצאת, לא מוכנה לדבר, לא היא... הבת זוג, אני פשוט מדברת עם נעמה שהיא בת זוג, והיא, אגב, מתוקה, מהממת, יפה, עדינה, רכה. אבא עוברה. הוא התקשר הרגע. הססה. אני לא יכולה לדבר עכשיו בכלל. אני מדבר איתך אחרי. אני בעצם תקשור, ביי. מכניסה את זה. רגע, זה השדה הקולקטיבי, מישהו מרגיש את הקריאה ואומר, רגע, מדברים עליי פה עכשיו, אז רגע, שנייה, הזווית שלי. הזווית, אני מהדהדת. בעצם אני חוזרת על מה שאמרת ומאפשרת לך לשמוע את הדברים מבחוץ ולראות מה עוד רוצה להגיע. הזווית של בת הזוג התחבא עמוק בתוכך, והיא מתוקה, מהממת, יפה, עדינה, רכה.
אוקיי, עכשיו אני רגע רוצה ללכת איזשהו כברת דרך איתה, בלי להדהד רגע, כדי שנוכל... כאילו אני רואה בחוויה הפנימית שזה מישהו שיושבת, וכאילו, אז לא רוצה לדבר עם... גם לא לדבר עם אסף. יש גם איזושהי פגיעות מאסף, היא פשוט לא רוצה להיות בת זוג, כי היא לא סומכת. שאני מנסה להגיד לה תראי, אני מבינה אותך למה את לא סומכת, אני באמת מבינה אותך, אבל הדרך ליצור מקום שתשמחי הוא לעבור דרך ביחד. אני חייבת שנגיע למקום שאת מורידה את הכיסוי מעלייך ונעמדת ומסכימה גם להיות פגיעה. לא שאת לא פגיעה בדרך כלל, פשוט מסכימה לעמוד שם ולהיות נוכחת. זה הדבר היחיד שיכול להביא את הנוכחות שלו. זה היה מהראש, בוא נראה מה היא מגיבה מהרגש. תראי אם זה בסדר, רק לתת לה לדעת שאת רואה אותה, שאת שם איתה. אנחנו רוצות העתה, לא רצות לפתרונות, הרבה פעמים יש משהו באנשים ממהר, שרוצה כבר לפתור את העניין. רגע, אנחנו עוד לא שם, אנחנו רוצות רגע להכיר בה ולקבל אותה כמו שהיא. באמת לקבל אותה, לתת לה את כל המקום שאת מצליחה לתת לה בתוכך היום. אז יש אותך, ואת מקובצת כזאת, ואת מכסה את עצמך. כמה זה, מה, מפחיד, מרתיע? לא רוצה להיות בת זוג, לא סומכת. אז אני מודה לך על זה, ואני רגע רוצה להגיד לה את זה. בואו נראה איך אני מרגישה כשאני אומרת את זה. טוב, עולה הבת זוג הישנה. מה שמגיע עכשיו זה הבת זוג הישנה. הבת זוג הישנה שהיא כאילו בת זוג, היא לא באמת בת זוג, כאילו יש בה הרבה דברים של בת זוג, אבל היא גם כאילו בת זוג בהרבה... שהיא בת זוג אימא. עכשיו כאילו, אני רגע רוצה להסתכל על הבת זוג הנקייה, שהיא אין בה חלקים של אימא. יכולה להסביר רגע למה הכוונה אימא? תכף רגע, אני ממש מנסה לדבר איתה. כל מה שאת מדברת אני יוצאת מהנקודה. אבל אני חייבת להבין איפה את נמצאת, את גם מתקשרת איתי תוך כדי. נכון, אני לא מצליחה להגיע אליה, איך שאני מצליחה להגיע אליה, זה מסיט אותי. אני צריכה שנייה רגע, אני חייבת להיכנס. אבל תסבירי לי רגע שאני אדע איפה, אני אוכל להחזיק את זה איתך, אם את לא מבינה. כשאת אומרת אימא, את מתכוונת לאימא שלך הביולוגית, מתכוונת לתפקיד האימאי שאת לוקחת שם בזוגיות. תפקיד האימאי. כאילו שאת כמו אימא שלו והוא כמו ילד? שאני מחזיקה, כן. שהוא מין ילד כזה ואת כמו אימא שלו ולא בת זוג שלו? כן. הבנתי. אוקיי. הבת זוג, זאת שמתחבא, וואי, בא לי להגיד, הרסתי הכל. אני לא צריכה להתחבר אליה. הרבה פעמים בהתמודדות, משהו מגיע והוא חמקמק. יכול כאילו בהתחלה מלבוא וללכת. יכול להיות שהיא הגיעה והיא לא לעכשיו. היא לגמרי לעכשיו. שנייה רגע. אוקיי, אז אפשר גם לבקש ממנה לחזור. אנחנו ממש רוצות לתת לה מרחב בטוח. פשוט המוח שלי טרוד גם ככה. נשכב? לא, המוח שלי טרוד גם ככה, באיך זה ייראה. באיך להחזיק את זה, כאילו, אז שנייה, עכשיו הוא כבר כועס, שלקחו לו רגע את המקום הפנימי. רגע. שנייה. שנייה. זה היה חשוב לתת מקום לכעס, כדי שנוכל רגע לדבר איתה נקי. אוקיי. המון פחד, יש שם המון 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 פחד. לבוא ולהשאיר מבט. זה מקום מאוד פגיע. זה מאוד טבעי. ואני רוצה להגיד לה, כמו שאמרנו, שאני
עכשיו רק איתה, עוד לא מצפה ממנה להחזיק את הכל, או להשאיר מבט, אבל אני איתה, ואני מזמינה אותה להיות נוכחת אפילו בעדינות איתי. אפילו בלי שהיא עושה לוקחת את כל המקום המלא של הבן זוג, אלא רק מזכירה לי, נוכחת איתי בלב מדי פעם, מזכירה לי את העדינות והקסם. וואו, זה כאילו אנרגיה של נערה מתבגרת. ממש מרגיש החוויות האלה של האישה הראשונה שהייתי עולות, והחוויות האלה של האישה הראשונה שהייתי, והיא נפגעה. זה אפילו לא קשור לאמא שלי, המקום של הבצוג. זה האישה הראשונה שהייתי ונפגעה ונסגרה. היא נסגרה והיא לא הסכימה להיות הבת זוג. וואו, אני זוכרת. יהודה אסרף, רונן באונקר, כל השמות האלה, כל החוויות האלה של ההתבגרות שבו התאהבתי. ונפגעתי. והבת זוג היא נסגרה שמה. אוי. אני כל כך צודקת, אין לי שום דבר להבטיח לה עכשיו, אין לי שום... אני כן יכולה להגיד לה שהעולם שבו אני נמצאת היום הוא שונה מהעולם שבו היינו שאין לנו עדות. אני כן יכולה להגיד לה שאני מאוד אהובה בתוך הקשר הזוגי, ושמאוד כיף לי. ואני כל כך מצטערת שנסגרת שם. את מתוקה כל כך. ואני יודעת שזה מרגיש שעדיין אין מקום בשביל שתינו פה ביחד. אני יודעת שזה מרגיש ככה, אבל אני מבטיחה שהוא יימצא. אני פשוט יודעת, יש לי טרסט. אני רוצה להגיד לך שאני זוכרת אותך. אני זוכרת אותך, ואני יודעת. אני יודעת את הכאב הזה. ואני יודעת שאת משהו מיוחד. ואת שלי. ואת דומה לי. את מאוד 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 בתוכי. הבת זוג. האישה הצעירה הנאהבת. שאני מצליחה להגיע לסף, אני ואת עוד צריכות לדבר. אני אוהבת אותך מאוד. וואי, בא לי רק להיות איתה עכשיו. בא לי כאילו להעביר יום שלם ולדבר איתה. לדבר על החוויות ילדות, על מה שהיה. כאילו, היא כמו... היא כזה כמו נסיכה אהובה. לא. אני מנסה למצוא את המילים, כי לפעמים למצוא את המילה שמתארת אותה. האבן חן. היא סוג של אבן חן כזאת. יש לה אנרגיה של... אבן חן יפה. מאוד מאוד יפה. מאוד עדינה. מאוד עמוקה. וואו. הוא נפתח לי עוד חדר בלב. טוב, לטובת הציניות בקהל, אני רגע אעצור. תראי אם זה בסדר לשהות עם זה, ואני אהדהד לך את זה. אחד הדרכים שלי להחזיק, דרכים שלנו בהתמקדות, להחזיק את מה שהמתמקדת אומרת, ובעצם לכתוב. אני כותבת כמעט, משתדלת כמה שאני יכולה במילים שלה, ותראי אם את יכולה לשהות עם זה, או לעצום עיניים ולתת לעצמך עוד כמה דקות להיות איתה, ואני אקריא לך ממה שככה אספתי את המילים שלך. אין לך שום דבר להבטיח לה.
את כן יכולה להגיד לה, אני תמיד אחזור על זה קצת יותר לאט, ואני אגיד את זה בגוף, זאת אומרת, אני לא חוזרת להגיד לי, אלא להגיד לה. את כן יכולה להגיד לה שאת במקום שונה. את כן מאוד אהובה בקשר הזוגי. כל כך מצטערת שנסגרת שם, שהיא נסגרה שם. את יודעת שזה מרגיש שאין מקום לשתיכן ביחד עדיין, אבל את זוכרת אותה, זוכרת אותה. ואת יודעת את הכאב הזה שלה. והיא דומה לך. היא מאוד מאוד בתוכך. היא האישה הצעירה, הנאהבת. ולפני שאת מצליחה להגיע אל הסף, את והיא צריכות לדבר. בא לך להיות איתה עוד, בא לך להעביר איתה יום שלם. רגע למצוא את המילה שמתארת אותה, אבן חן. אבן חן מאוד יפה, מאוד עדינה, מאוד עמוקה. כמו נפתח לחדר, עוד חדר בתוך הלב. מה עוד עולה בך? אני לא רוצה לדבר את הקול שלה. בוא נראה אם אני אצליח. לא לדבר עליה, לדבר מתוכה. ואני רגע אסביר שבהתמקדות יש לנו אפשרות בעצם לראות את הדברים מנקודת מבטה של הדמות או הישות הנוספת שיש שם, ולראות רגע איך זה בשבילה להיות שם בתוך נעמה. סגורה כזו, מכונסת. לא, היא לא רוצה. היא לא רוצה לדבר כרגע, היא רוצה שירגישו את נוכחותה, ירגישו את התדר שלה, יתנו מקום לתדר שלה, לעבור גם איזשהו ריפוי. היא לא רוצה לדבר כי לא כל כך מעניין אותי לדבר, אני לא יודעת אם אני צריכה לדבר, לא כל כך מעניין אותה לדבר, כי לא בא לה לדבר את הכאבים שהיו פעם, הם שייכים לפעם, הם לא באמת, כל הפגיעות הזאת היא, נורא קל לדבר עליה, על מה שקרה לה, פחות קל לדבר מתוכה. אני רוצה לנסות שוב. אז עכשיו אנחנו תכף נעבור נראה לי להתנסות המעשית. אני רוצה להגיד שזו חוויה מאוד מאוד מאוד, זו הייתה עכשיו חוויה מאוד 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 פותחת. אם היה לנו זמן עכשיו, אז היית מתקשרת לי על זה. אבל נגמרנו אז בגלל זה. כן, וגם זה שהזמן לפעמים נגמר זה גם טוב. לפעמים זה אוסף משהו ואתה הולך עם משהו וחושבת עם משהו על משהו וזה מהמם. אז דגשים באמת בעיניי גם תהנו ותתמסרו. זה מין כניסה כזאת למרחב של חקירה וגילוי. המון המון פתיחות, בוא נראה מה יעלה, מה יצא. גם אם זה התחלה או צעד ראשון, לפעמים זה כמו חתיכה בפאזל ועוד חתיכה בפאזל. באתי לדבר על הבת זוג והיא אמרה לי, עשבי רגע את אמא ואבא, בואי תראי איפה אני הייתי שם כל השנים. זה היה ממש כיף. כן, אנחנו אף פעם לא יודעות לאן התהליך ייקח. אני אף פעם להציע את ההתחלה והוא ילך לאן שהכי נכון לו. שזה אחד הדברים הכי יפים בהתמקדות ובתקשור. הגוף תמיד יודע מה הצעד הבא שנכון לו. זה מקום כזה של צניעות, שבואו נביא את הרעיון, אבל לאן שזה ילך ילך. עומר, את יודעת מה את יכולה לעשות מה שאנחנו עושים הרבה פעמים במפגשים שלנו? את יכולה לתקשר לי על זה אחרי זה בזמנך הפנוי ולשלוח לי? אם את תספיקי. איזשהו משהו מההדרכה לבת זוג. אוקיי. בסדר. מגניב. תודה רבה שהייתם איתנו. תהנו מההתנסות שלכם.